לא הולם את השעה. כן, בבקשה. אני איתך. מעשה באחת, שתמיד הייתה דוחפת את הזנב לתוך המכנסיים. זנב גדול, מכובד, לכן תמיד היה נראה שיש לה וחד אחריים. ולא לה אכפת שכולם חושבים עליה, שכל מהותה היא תחת מהלך על שתיים. אז שתחשבו שהיא עצבנית, מפחידה, מסוכנת, יאללה, נראה אתכם רגועים נמצאים בתחת פעם ביומיים. כי ככה כל בוקר, מול המראה, שעה מידה של דחיפה וקפידה. את הזנב על כל מה שהיה ביבז. אלבונות ותאבות מכוסים בפרפה. דוחפת, דוחקת, מיישרת, מותחת, ומצידה, שירה גם בגודל של מכונית התחת. ושמה קצת משחה להרגיע את החיבור עם הישבן, וכל בוקר מחדש תוהה, למה הוא עוד כאן? מה הוא מתעקש? איך הוא עוד חלק ממנה? שיתלש, שיעלם, שיחדל, שיפסיק להתגרות, שהיא תוכל להיות בחורה כמו כל הבחורות. אבל יאללה, קדימה, להתחיל את היום. כשיש לך זנב אין זמן לחלום, ללכת בריכוז שאיש לא יפנה, אנשים הם לא משהו בקבלת השונה. על הספסל יושבת לבד, בחורה וזנב, שאיש לא ידע, שאיש לא יחשוד, לא נורא שכואב, העיקר הכבוד. והייתה מנסה גם את עצמה להסתיר, אבל תחת כמו שלה, אפשר לראות מכל העיר. ולאנשים תמיד היה מה לומר, או אהבו להציג. אולי הם ניסו להבין אותה, או חשבו שזה מצחיק. כך שלא רחק היום שהגיע הוא שחשב שזה יהיה קוריאה להראות לחבר'ה איך הבחורה עם התחת השתגע. אז הוא התקרב לאט, חשב איך להדליק, בא מאחור וברגע הפליק! לא, בתחת, כאילו בזנב. הוא חשב שזה מצחיק לזה פאקינג קרה. חתיכת חוצפה, הולכה והרופה את השולחן, ואותו אידיוט הבין שמדובר במצב מסוכן, ורץ והיא דולקת בעקבותיו, מנופפת בגרופה ומבקה את הזנב שנשרד ושושף שקעת ודאב, שממראה לתחילה מחשיך התורה שפתאום התפוצץ ולא תיר לברירה. די מהר היא תפסה אותו ודחפה לרצפה ולא יכלה שלא לחוש, הוא עודה בועטת ומקללת וצועקת ומרביצה את כל זעמה על שנים של אשמה, של זנב. ששנים הוא קלוע לא עוול בכפיו. למה היא שונה? למה להזזל היא אחרת? ככה חשבה בעודה תוקעת בו סנוקרת אחר סנוקרת. וכשסיימה מתנשפת והוא עוד מושפל, היא קלטה שמתוך המכנס ברח הזנב המקולל. וכולם עומדים ולוטשים הבתים, ואדם עולה לו לראש והראש מאדים, ושקט, ממה, ואז אז יש לי זנב. אחרי שנים של שתיקה היא התחילה לצעוק. יש לי זנב ושתדעו זה כאב. זה כאב להסתיר, להחביא, לשקר. זה כאב לי תמיד על עצמי לוותר. זה הזנב, זו אני, משוגעת ושונה. אז מה תגידו? שהזנב זו סכנה? והם עמדו עמומים, ואיש לא התקרב. בשוק מזה שלזוי מתחת, יש גם זנב וגם לב. ומאז העולם התגייש, התרחש מסביבה. אבל אמא שלה, עטופה בזנבה, שיותר לא נכנס לתוך המכנס, הרגישה שהוא כבר לגמרי שילם את הכנס. הרי הם יודעים, הם ראו, זהו שוני, קלון, הקץ ללחשושים, מעטה, דיבורים רמים במסדרון. אבל היא כבר לא עזוי מתחת יותר, וגם לא בודדה. כי עכשיו עשרות אנשים בהתגלבות יחידים לוחשים לה בשקט, גם לי יש זנב. והיא מנחמת אותם שגם כאשר ישוב יחב וגם כאשר יובילם בלחושתיים, מי שמקבל את זנבו באהבה מקבל גם כנפיים.